במצגת זו נלמד איך לחשב את השיפוע של הקו. ובכן, ניגש למלאכה. נניח שנתונות לנו שתי נקודות. כפי שראינו במצגות קודמות, שתי נקודות היו כל מה שדרוש כדי להגדיר קו. אם תחשבו על זה, זה באמת הגיוני. ובכן, נניח שנתונות שתי נקודות האלה. נרשום אותן. נקודה אחת היא הנקודה מינוס 1, 3. אנחנו ננסה למצוא ולסמן אותה במערכת הצירים. ובכן, היכן תהיה הנקודה מינוס 1, 3? היכן נסמן אותה? זו ראשית הצירים, הנקודה 0.0. בנקודה זו נתקדם לאורך ציר ה-X עד לנקודה מינוס 1 ונסמן אותה, מינוס 1. זו הנקודה 3. הנקודה מינוס 1, 3 נמצאת אם כן כאן, נסמן אותה. זו הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, נסמן אותה בצבע שונה, היא 2.1. נמצא אותה במערכת הצירים, נתקדם לאורך ציר ה-X עד לנקודה 2, זו הנקודה 2, וזו הנקודה 1. הנקודה 2.1 נמצאת אם כן כאן. שתי הנקודות מסומנות במערכת הצירים. הקו המחבר אותן יראה כך, פחות או יותר. ננסה להעביר אותו דרך הנקודה הזאת, הופ, רגע, נתחיל מפה. הנה כך, נמשיך את הקו מהנקודה הזו כלפי מעלה, ובכן, זה הקו העובר דרך שתי הנקודות. נתבונן בקו שלא סורטט בצורה הטובה ביותר. כן, יופי של קו. המטרה שלנו במצגת זו היא לחשב את שיפוע הקו. אפשר לגשת לפתרון הבעיה בכמה דרכים. אנחנו יודעים ששיפוע הקו הוא הנטייה של הקו כלפי מעלה ומטה. קל לראות שהקו הזה נוטה כלפי מטה, הוא עובר מצד שמאל למעלה לצד ימין למטה. השיפוע יהיה לכן מספר שלילי, אנחנו כבר יודעים זאת. עתה עלינו לחשוב איך לחשב את השיפוע. ובכן, השיפוע, נרשום אותו M שווה השיפוע, משתנה M, משמש את ציון השיפוע, אם כי האות M אינה מייצגת את המילה שיפוע באנגלית slope. אפשר לחשב את השיפוע בשתי דרכים. אחת לפי השינוי ב-Y, חלקי השינוי ב-X. המשולש הקטן שנקרא דלטה הוא אות יוונית המציינת שינוי. ובכן, השינוי ב-Y חלקי השינוי ב-X שווה גם להפרש האנכי, rise, חלקי ההפרש האופקי run. כדי להבין את המשוואות, נתבונן בגרף ונבחר את אחת הנקודות. נתחיל בנקודה הירוקה, מינוס 1.3. מהו ההפרש האנכי ומהו ההפרש האופקי? בינה לבין הנקודה השנייה, 2.1. נחשב את ההפרש האנכי תחילה, עלינו לרדת שני צעדים, ההפרש האנכי שווה מינוס 2, אם כן, למינוס 2, כן. ירדנו שני צעדים כדי להגיע לערך ה-Y של הנקודה הצהובה. עתה עלינו להתקדם לעברה בכיוון האופקי. ההפרש האופקי הוא פלוס 3. ההפרש האנכי חלקי ההפרש האופקי שווה למינוס 2 חלקי 3. מה היינו עושים אם לא היינו יכולים לעזר בגרף לחישוב השיפוע? ובכן, נוכל לחשב את השיפוע גם על פי משוואות השינוי. נתחיל בנקודה מינוס 1, 3. השינוי ב-Y חלקי השינוי ב-X שווה לנקודת ה-Y הראשונה היא 3. נחסר ממנה את נקודת ה-Y השנייה, הפרש 3 פחות 1. הוא השינוי ב-Y. חלקי נקודת ה-X הראשונה היא מינוס 1, וממנה נחסר את נקודת ה-X השנייה פחות 2. ובכן, 3 פחות 1 שווה ל-2, ומינוס 1 פחות 2 שווה למינוס 3, והגענו לאותה תוצאה. התוצאה היא מינוס 2 חלקי 3. אפשר לחשב את השיפוע גם בכיוון ההפוך. מה נקודה 2.1? אם נתחיל את החישוב בנקודה זו, השינוי ב-Y יהיה, נרשום זאת כאן, השינוי ב-Y יהיה נקודת ה-Y הראשונה 1 פחות 3, חלקי השינוי ב-X ששווה ל-2 פחות מינוס 1. ובכן, 1 פחות 3 שווה למינוס 2,
ושתיים פחות מינוס אחד שווה לשלוש, מינוס ומינוס לפלוס, התוצאה זהה לזו שקיבלנו קודם לכן, מינוס שתיים חלקי שלוש, כך שאין חשיבות לסתר הנקודות, יש רק לשים לב שאם בחרנו ערך y של נקודה מסוימת תחילה, נבחר תחילה גם את ערך ה-x של אותה נקודה, נפתור אותה כמה תרגילים, נעשה זאת בשיטה האלגברית, בלי לסרטט את הגרף תחילה. נחשב את השיפוע שבין הנקודות 5.2 ו-3.5. נתחיל בנקודה 3.5. ובכן, השינוי ב-y חלקי השינוי ב-x, או ההפרש האנכי חלקי ההפרש האופקי, השינוי ב-y הוא 5 פחות 2, חלקי 3 פחות 5. התוצאה היא 3 חלקי מינוס 2. כלומר, מינוס 3/5. נפתור עוד תרגיל. נציין את הנקודות בצבעים שונים, כך שחשוב יהיה ברור יותר. נקודה אחת היא 1.2, והשנייה היא 4.3. כפי שראינו, השיפוע שווה לשינוי ב-y, חלקי השינוי ב-x. ובכן, השינוי ב-y, ערך ה-y הראשון נתחיל בנקודה זו, נקרא לו y1, הוא 3, פחות ערך ה-y השני, y2, זה 2. וההפרש בין שני ערכים אלה, חלקי ההפרש בין ערך ה-x הראשון, 4, וערך ה-x השני, 1. השינוי ב-y, 3 פחות 2 שווה ל-1, ו-4 פחות 1 שווה ל-3, והשיפוע הוא אם כן שליש. אפשר לחשב את השיפוע גם בכיוון ההפוך. אפשר לחשב את היחס בין 2 פחות 3 ל-1 פחות 4. ומה נקבל? התוצאה במקרה זה היא מינוס 1 חלקי מינוס 3, תוצאה לזו שקיבלנו קודם לכן, שליש, סימני המינוס, מבטלים זה את זה. נסו לחשוב מדוע אין חשיבות לסדר הנקודות. אך שימו לב, אם בחרנו ב-3 כערך y הראשון, יעלה לבחור ב-4 כערך הראשון של x. לא תמיד שמים לב לכך, זו טעות שכיחה, אז לשים לב. כאשר פותרים בעיות כאלה, חשוב מאוד גם לשים לב לסימני המינוס. על סמך מה שלמדנו אותה, אתם כבר יכולים להתחיל לחשב שיפועים של קווים. במצגת הבאה נלמד איך לחשב את לחיד ה-y. כפי שראינו, המשוואה של כל קו היא מהצורה y שווה mx ועוד b. נלמד גם בפירוט רב יותר את נושא השיפוע, m. אם ידוע לנו ערך m, שיפוע הקו, וידוע לנו גם לחיד ה-y של הקו b, ידוע לנו בעצם כל מה שנדרש על הקו. נוכל לרשום את משוואת הקו ולחשב נקודות על הקו. נלמד כל זאת במצגות הבאות. בינתיים, כדאי שתנסו לפתור כמה מהתרגילים במצגות אלה. אתם יכולים לעשות זאת. בהצלחה.